פרק י"ג. ויעל אברהם ממצרים הוא ואשתו וכל אשר לו, ולוט עמו הנגבה. ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. וילך למסעיו מנגב ועד בית אל, עד המקום אשר היה שם אוהלו בתחילה, בין בית אל ובין העי, אל מקום המזבח, אשר עשה שם בראשונה, ויקרא שם אברהם בשם אדוני. וגם ללוט ההולכת אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים, ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו. ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. הלא כל הארץ לפניך, היפרדנה מעלי, אם השמאל ואמינה, ואם הימין ואשמאילה. ויישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן ככולה משקה, לפני שחט אדוני את סדום ואת עמורה, כגן אדוני כארץ מצרים, בואכה צוער. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, וייסע לוט מקדם, ויפרדו איש מעל אחיו. אברהם ישב בארץ כנען, ולוט ישב בערי הכיכר, ויאהל עד סדום. ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד. ואדוני אמר אל אברהם, אחרי היפרד לוט מעמו, שא נא עיניך וראה, מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה, ולזרעך עד עולם. ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. קום התהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ויאהל אברהם ויבוא וישב באלוני ממרא אשר בחברון, ויבן שם מזבח לאדוני.